הערכות ליום ראשון, אז אני יודעת שגם אני מפסידה עכשיו, גם אני מפסידה עכשיו, אז את האספת הורים, אז לא נורא, אז יהיה מוקלט. אז ערב טוב, ושמחה לכל מי שיצטרף אלינו. אני, מי שלא מכיר, ומי שיגיע אלינו דרך כל מיני שיירים, אז אני חנה בנדיקובסקי, ואני עובדת במרכז רוסינג לחינוך ודיאלוג, שזו עמותה בין דתית שמקדמת חברה מכילה וסובלנית לבני כל הדתות והעמים בארץ. ואני אחראית על פרויקט שנקרא מרכז ירושלים ליחסי יהודים ונוצרים, וזה הפרויקט שבאמת עוסק ביחסים הייחודיים של יהודים ונוצרים פה בתוך הקונטקסט הייחודי של ישראל. ואני ממליצה לכל מי שלא עוקב אחרי עמוד הפייסבוק של מרכז ירושלים ליחסי יהודים ונוצרים, שזה JCJCR, אז להיכנס לעמוד הפייסבוק, לעקוב אחריו. אנחנו כמעט כל שבוע, יש איזושהי הרצאה, ושבוע הבא תהיה הרצאה ביום שלישי בשעה הזאת, על המקומות הקדושים, חוק המקומות הקדושים, איך מתנהלים מקומות קדושים, איך מחליטים איזה מקום הוא מקום קדוש, האם יש הגדרה למקום קדוש בישראל, וכמובן המון המון דוגמאות ממקומות קדושים בעייתיים ששייכים ליותר מידת אחת, קשורים ליותר מידת אחת, מתי בית המשפט יכול לדון בזה, מתי הוא לא יכול לדון בזה, כל העניינים האלה של מקומות קדושים, אז נדון בזה שבוע הבא ביום שלישי ב8:30, כנסו לפייסבוק של JCJCR, ושם יהיה לינק להרצאה של שבוע הבא, ואולי אפילו תוך כדי אני אשים בזום את הלינק להרצאה של שבוע הבא. ובכלל שווה לעקוב אחרי כל הדברים שאנחנו עושים, אז אני כבר אשים בצ'אט שוב את השם המלא ואת הפייסבוק, וגם תחת השם שלי וגם של שרה, המנכלית של העמותה, אתם יכולים לראות את השם המלא של העמותה, Rossing Center for Education and Dialogue. והיום אנחנו הזמנו את דוד, הרב דוד נויהאוס, שבעצם נעשה את זה בצורת שיחה עם אופיר ירדן, שהוא גם חבר בצוות של מרכז רוסינג לחינוך ודיאלוג, ואחראי על פרויקט עדשה, שמתמחה בלהביא קבוצות לחוויה בין דתית, רב נרטיבית, רב לאומית בארץ הקודש. והמפגש היום יהיה בעצם סוג של שיחה ביניהם, כשהנושא שלנו באמת ללמד תנ״ך בערבית. אז אני חושבת שרובנו התנ״ך נגיש בשפת המקור, וזו פריבילגיה, אבל באמת רוב העולם קורא את התנ״ך בשפות מתורגמות, ואני חושבת שיש אתגרים מיוחדים כשזה מגיע לערבית. אז מי קורא את התנ״ך בערבית? איפה האתגרים המיוחדים, והאם זה שונה מלקרוא את התנ״ך, ממתי קוראים את התנ״ך בערבית, והאם זה שונה מלקרוא את התנ״ך בערבית לפני 100 שנה או 200 שנה, לא רק מבחינת השפה, אלא גם מבחינת הקונטקסט שבתוכו אנחנו נמצאים עכשיו. אז אני פותחת את המיוט לדוד ולאופיר, ומשאירה לכם לנהל את הדיון, וכל השאר, בבקשה תישארו על מיוט, כמובן שאלות, יהיו בצ'אט, אז אני אעביר אותם בהמשך. אז בבקשה. תודה רבה, חנה. ערב טוב לכולם, ערב טוב, דוד. ערב טוב, אופיר, וחנה. ברשותך, דוד, אני אפתח ואני אזמין אותך לדבר על ידי אנקדוטה אישית שלי. לפני שנים רבות, פעם אחת במילואים, אני הגעתי למקום שאליו שלחו אותי, ומצאנו, אני וכולם, שהחבר'ה שסיימו את השבועיים חודש שלהם, עשו ערב קודם על האש, ומצאנו את השרידים. וליד המדורה היה ספר, לא במצב טוב, ברור שהוא שימש להם את הנפנף למדורה, ואני התכופפתי ופתחתי את הספר, מצאתי ספר כתוב בערבית. והיה ניכר שזלזלו בספר. אני לא יכול להגיד שאני יודע מה הם חשבו שהספר היה, אבל לא נראה לי שהם חשבו שהספר הוא כלל את כתבי הקודש של המילואימניקים. כאשר פתחתי את הספר, אני ראיתי שזה ספר תנ"ך וברית חדשה בערבית. ונראה לי שהמילואימניקים לא העלו על הדעת שספר בערבית יכול להיות התנ"ך, וגם עם עוד משהו. אז הנה, אני מזמין אותך, דוד, לספר לנו על תנ״ך בערבית, ונתחיל בשאלה, ממתי יש תנ״ך בערבית?
אז כמובן זאת שאלה מאוד מאוד מעניינת, מכיוון שאנחנו יודעים על יהודים דוברי ערבית מלפני תחילת האסלאם, אנחנו אפילו יודעים על ממלכה יהודית באזור תימן, החמיאר, וניתן להניח שכדוברי ערבית הם גם איכשהו, מה זה בדיוק אומר, תרגמו את כתביהם לשפתם, זאת אומרת השפה הערבית. בנוסף לזה, יש לנו אזכור בפעם הראשונה של מאמינים בישוע, מאמינים כנראה יהודים בישוע, שהיו נוכחים בחג השבועות הראשון הנוצרי, בספר שמתואר בספר מעשי השליחים בפרק ב'. וגם שם ניתן לחשוב שבמהלך השנים, מאות השנים, גם הנוצרים בדיבור, בדרשות, בלימוד, גם הם התנסו באתגר הגדול לתרגם את כתבי הקודש לשפה הערבית. בנוסף לזה, וזאת שאלה מאוד מאוד גדולה, אנחנו יודעים על עד כמה התנ"ך והברית החדשה יש להם נוכחות בכתבי הקודש של המוסלמים, זאת אומרת בקוראן, עד כמה יש נוכחות של הסיפורים על הנביאים הגדולים, וכולל ישוע ומרים בקוראן, אז שוב עולה השאלה, האם כבר בזמנו של הנביא מוחמד היה משהו כתוב בערבית, תרגום של כתבי הקודש, כי כמובן הוא הכיר את הרקע התנ"כי והרקע של הברית החדשה בשפתו הערבית, ולזה יש עדויות רבות בקוראן. אבל, וכאן אני מוסיף את הדבר החשוב, אין לנו שריד של תרגומים כאלה אם הם היו כתובים, וכמובן לא בעל פה. אז ממתי יש לנו השריד הראשון דוד, בשפה... אתה כן. מכיר את הקוראן ואת כן. את היצירה של מוחמד, או היצירה שהוא תיווך. דוברי עברית מכירים שמות תנכיים רבים בערבית, אבל אני חושב שאנו נוטים לקשור אותם לקוראן, ולא לתנך. אברהים, ישמעיל וכולי. כן, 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 כן. אז שוב, השאלה היא, כמובן בשביל מוסלמי דתי, הקוראן יורד מהשמיים. אבל בגלל שרובנו התחנכו באוניברסיטאות, ואנחנו אימצנו גם לכתבים שלנו הגישה ההיסטורית הקריטית, הביקורתית, אז השאלה כן עולה, האם היו קיימים טקסטים כתובים? אין שום ספק, כמובן, העדות היא מאוד מאוד גלויה, שהסיפורים היו מוכרים בערבית, אוקיי? אבל אנחנו מדברים על טקסטים כתובים. ויש לנו סוף סוף השריד הראשון שגילו אותו בתחילת המאה ה-20, סיפור מעניין במסגד של האומיים, האומיידים בדמשק, גילו בפעם הראשונה קטע מאוד מאוד קטן, בעצם זה מזמור 78, מזמור מהתנך, מעניין מאוד, הכתוב באותיות יווניות, אבל הטקסט הוא טקסט ערבי, וזה הדבר הראשון שיש לנו כתוב של הנוכחות של התנ"ך, כתבי הקודש, בשפה הערבית. בספריית סנטה קטרינה, בסיני, גילו עוד כתבי יד מאוד מאוד חשובים, הכי עתיקים של הברית החדשה. ארבע ספרי הבשורה, אגרות של שאול השליח, והם מהמאה התשיעית. ואז כמובן מגיעים למשהו מאוד מאוד מוכר בעולם היהודי, המאה העשירית, מגיעים לדבר גדול מאוד שהשפיע עמוק מאוד גם על העולם הנוצרי, מה שראינו לפני שהתחלנו, אתה הראת, את ספר הטאז'
הטאז' התפסיר של סעדיה גאון. אבל כמובן צריכים גם להזכיר שבאותה תקופה סעדיה, הוא מנהל מלחמה עיקשת נגד הקראים, מבחינתו הכופרים, שלא מקבלים את כל תורת חז"ל, והם גם כן מתרגמים את החומש, את חמישה חומשי תורה, ושאר הכתובים של העם היהודי לערבית, השם הגדול בכל הנושא של התרגום, זה יפת בן עלי. וכמובן יש כאן מלחמה על איך לתרגם. סעדיה הוא מאוד חזלי, אז התרגום שלו מבחינת הקראים הוא לא מספיק פשט המקרא, אז התרגום של יפת בן עלי הרבה יותר. אופיר, תראה את מה שאתה הראית עכשיו, כי זה מאוד מעניין למי שלא מכיר את הטאז', להסתכל על עמוד של הטאז' מבפנים, כי כמובן מה שאנחנו רואים, אני הזכרתי שמצאו איזה קטע בערבית, אבל כתוב באותיות יווניות, מה שאנחנו רואים עם הדפוס של המסמכים, התרגומים של סעדיה גאון, זה כמובן יהודית-ערבית, זאת אומרת, זאת ערבית, וערבית יפה וטובה, אבל כתובה באותיות, אני אכנה אותן, ארמיות, האותיות שאנחנו משתמשים בהן לשפה העברית של היום. אז מה שיש לנו, אם אתם רואים כאן, אני אקרא, אופיר, אתה לא יכול להחזיק את זה על המסך, בכל אופן, מה שיש, לא, אני לא רואה, עכשיו אני רואה, יש, לא, זה נעלם שוב, תשאיר, זה לא משנה, אני אתאר את זה, מה שיש לנו זה פסוק בעברית, אוקיי? אחר כך פסוק בארמית, אותו פסוק בארמית, ואחר כך הפסוק בערבית, וברק אללה, אתם רואים, אז יש לנו את שלוש השפות שם בטאז' וכך למדו יהודי תימן למשך דורות על דורות, קוראים את הטקסט שלוש פעמים בעברית, בארמית ובערבית, בסופו של דבר כמובן שפתם היומיומית. אני אעשה קפיצה גדולה מכתבי היד לדפוס, כי כמובן זאת המהפכה הגדולה בחיי הכתובים, וכאשר אנחנו מגיעים למאה ה-16, ה-17, ה-18, מתרבים הנוסחים המודפסים של כתבי הקודש בערבית, ואחר כך מגיעים למאה ה-19, כאשר כבר לעולם הערבי חודר המערב, ומביא איתו תרגומים חדשים. לא הזכרתי, ואולי כדאי להזכיר, שרוב התרגומים הערביים של הנוצרים נעשו לא מהעברית, אלא מהיוונית, ואפילו לפעמים מהסורית. אוקיי? אבל כשאנחנו מגיעים למאה ה-19, ביקורת המקרא כבר מתחילה להשפיע, ויש לנו את התרגומים של כל כתבי הקודש, לערבית, ולרוב כמובן עם השפות המקוריות כמקור לתרגום, אז יש לנו תחרות רבה, ראשית כל בין פרוטסטנטים לקתולים, אז למשל אני מזכיר את אחד מהנוסחים שהשפיע מאוד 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 על העולם הערבי, התרגום שנקרא ון דייק, קורניליוס ון דייק, הוא היה אחד מהאורחים של התרגום הזה, עד היום במצרים משתמשים מאוד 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 בוון דייק, אני אספר סיפור אישי על זה, לפני המון המון שנים אני לימדתי מקרא בסעיד, בדרום מצרים, ואני הבאתי את התרגום הטוב של האבות הישועים, תרגום מאוד מאוד מדעי, ואני התחלתי ללמד מהתרגום הזה, והנוצרים הפשוטים שישבו איתי בשיעור היו פשוט בשוק, ואמרו לי, אבל זה לא דבר האלוהים. אז לא הבנתי למה הכוונה, ואז הם התחילו לצטט בעל פה את התרגום של ון דייק, שבשבילם היה הנוסח הקדוש, כמובן כאן יש ואפשר להשוות
השפעה גדולה מהאסלאם, שיש להם את הערבית של הקוראן, בשבילם התרגום של ון דייק היה הנוסח המקודש שלא ניתן לשנות בו מאומה, אוקיי? אז למדתי לקח בעצמי. בעקבות ון דייק הקתולים התחילו להדפיס תרגומים שלהם, ראשית כל האבות הדומיניקנים, ב-1874, ואחר כך ב-1881, ועד היום זה התרגום שמאוד מאוד חשוב בעולם הקתולי של הנוצרים הערבים, התרגום של האבות הישועים שיצא מביירות, וכל הזמן מנסים איכשהו לשפר אותו, לחדש אותו, כי זה תרגום מאוד מאוד חשוב, יצאו עוד המון המון תרגומים. אני רוצה להוסיף עוד נקודה קטנה, וזה חוזר כמובן לקשר ההדוק בין נוצרים ומוסלמים בעולם הערבי. מאז 1880 נדמה לי, זה היה אז, בסביבות שנים אלה, הנוצרים הרגישו גם את הצורך להוציא את כתבי הקודש בשפה יותר קרובה לשפה הערבית של הקוראן. הרבה נוצרים לא אהבו את זה, אבל נוצרים שהיו בדיאלוג עם המוסלמים אמרו שהמוסלמים צריכים להעריך, להוקיר את השפה של כתבי הקודש, אז מאז יוצאים פה ושם הנוסחים של כתבי הקודש בערבית, שהערבית שלהם יותר דומה לערבית הקוראנית. ואז מהצד השני של הספקטרום יוצאים פה ושם גם נוסחים של כתבי הקודש, בדרך כלל לא כל הספרים של כתבי הקודש, והרבה פעמים מתמקדים יותר בספרי הבשורה והכתובים של הברית החדשה, בדיאלקט. אני מניח שכולם מודעים לזה שיש לפעמים תהום בין הערבית הכתובה, הערבית הקלאסית הכתובה, והערבית שמדברים אותה. בשיח של יום-יום. אז זה במיוחד בעיה בצפון אפריקה, אז מעניין לשים לב שכל מיני מיסיונרים ניסו לתרגם את כתבי הקודש לדיאלקט האלג'ראי, לדיאלקט המרוקאי, ואפילו אני מצאתי ידיעה מאוד מעניינת שאחד מהגופים שרצה להטיף נצרות ליהודים בתוניס, תרגם את אחד מספרי הבשורה, נדמה לי ספר הבשורה על פי לוקאס, לערבית טוניזאית, לדיאלקט. אז כמובן תופעות מאוד מאוד מעניינות, נוכחות עתיקה מאוד של הערבית, של כתבי הקודש בשפה הערבית. נקודה אחרונה, לפני שאני אתן לך לדבר אופיר, זה שכמובן יש לנו גם עדויות של נוסחים של תרגום בכל מיני ספרים תיאולוגיים וספרים שמפרשים את כתבי הקודש. אז אתה רואה, זה נושא מאוד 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 מעניין ללימוד ולמחקר וללימוד השוואתי. אז בשלב הזה אני מבקש לשאול שתי שאלות. אתה דיברת על הווריאנטים הספרותיים בין תרגומים שונים. האם תוכל לספר לנו אם יש הבדלים תיאולוגיים בין תרגומים שונים? ומתקשר כמובן לשאלה הזאת, דיברנו בהתחלת השיחה על הוראת התנ"ך, ואתה התחלת עכשיו קצת לדבר על ספרי הבשורה, אז מתי תרגמו את התנ"ך ומתי תרגמו את כל כתבי הקודש של הנוצרים? אוקיי, אז ראשית כל לגבי השאלה הראשונה, כמובן אין קריאה מבלי להכניס את הפרספקטיבה של הקורא, וזה משפיע מאוד גם על התרגום. זאת אומרת, תרגום שהוא איכשהו משחזר לגמרי משפת המקור לשפת התרגום, דבר כזה הוא נדמה לי בלתי אפשרי. אז אם יהודי מתרגם, אז התרגום יש לו משהו יהודי. וכפי שכבר ציינתי,
ויש, אוי, השם שלה ברכה לי, אבל יש מרצה בכירה באוניברסיטת תל אביב, שמאוד מתמחה בתרגומים של הקראים, וכמובן מאוד מעניין להשוות אותם עם התרגומים של יהודים שהם יותר רבניים, גם שם רואים הבדלים, אוקיי? כמובן זה גם המקרה בתרגומים של נוצרים ששייכים לכנסיות שונות. אני אתן לכם דוגמה של משהו מאוד מאוד מעניין. בגלל שהתרגום של סעדיה הוכר כתרגום ממש טוב מאוד, מובן, ברור, שמעביר את ההוויה של התנ"ך, הכנסייה הקופטית בשלב מסוים אימצה את התרגום של סעדיה, והתרגום הזה של סעדיה עומד בבסיס הרבה מהנוסחים של כתבי הקודש הנוצרים שיצאו בדפוס. אבל כמובן, כמובן, צריכים פה ושם לתקן, והפה ושם זה די הרבה תיקונים. אני אתן לכם דוגמה, והיא דוגמה שכולם, אתם כולכם תכירו. כשבאים לתרגם את ספר ישעיהו, פרק זין, פסוק 14, אוקיי? אז ידאגו הנוצרים לתת את התרגום של המילה בתולה ולא עלמה. אוקיי? אז מה הם התיקונים האלה? התיקונים האלה הם תיאולוגיים וכריסטולוגיים. הנוצרי מוצא את ישוע בכל מקום, וזה משפיע מאוד על השימוש בשפה, השימוש בשפה, בחירת המונחים, שכמובן כאשר קורא ערבי, קורא את את הכתובים בשפתו, הוא ישמע את ההדים בברית הישנה של הברית החדשה, למשל. אז כמובן, כן, יש הבדלים כאלה, והם הבדלים חשובים. תודה, תודה רבה. אז אולי נעבור יותר לפן של הוראת התנ"ך לאוכלוסייה דוברת ערבית. האם יש מימדים מיוחדים שעדיין מדובר בשפה שמית? ונעבור מזה לקהל הקורא ערבית, שזה כמובן ערבים, מוסלמים ונוצרים. כן. אז כמובן העושר, כאן יש עושר מאוד מאוד גדול, שכאשר מלמדים במיוחד, בעיקר את את מה שהנוצרים מכנים הברית הישנה, התנ"ך בערבית, אז אפשר הרבה להשתמש בדמיון בשפה. אני אישית, כאשר אני מלמד, אני תמיד חושף את הסטודנטים שלי לתפסיר של סעדיה, כי כמובן זה מין גשר, זה ערבית, אבל באותיות עבריות, אז מאוד מעניין אותם, וכמובן מאוד מאוד חשוב לחשוף את הנוכחות העתיקה של היהודים בעולם הערבי, והתפקיד המאוד מאוד חשוב ששיחקו בכל התחומים של התרבות, של המדע, יהודים נוצרים בתוך עולם של אסלאם דובר ערבית. עכשיו, כאשר מלמדים היום, כמובן ההקשר הנוכחי מאוד משפיע. עכשיו, אני לא חושף לכם משהו חדש כאשר אני אומר שלנוצרים בדרך כלל יש אתגר מאוד גדול בלקרוא את הברית הישנה. אני עדיין לצערי שומע, טוב, גמרנו עם זה, בשביל מה צריכים לקרוא את זה? ושוב ושוב ושוב, הכנסיות השונות והכנסייה הקתולית גם היא צריכה שוב ושוב להדגיש את החשיבות של אוצר המילים, של המונחים, של השיח, של הידיעה של אלוהים בקרב העם של אלוהים בברית הישנה לשיח שלנו, וכמובן להבנת הברית החדשה. אז האתגר הזה הוא גם כאשר אני מלמד קהל של נוצרים, ואני בעיקר מלמד נוצרים, את התנ"ך ואת הברית החדשה בערבית. כמובן, אי אפשר להתעלם מהעובדה שאחרי 1948, עם הקמת המדינה,
האתגר הופך להיות אתגר עוד יותר גדול. ולמה עוד יותר גדול? אני מניח שאתם כולכם מודעים, אבל אני אנסה לנסח את זה בצורה ברורה. כאשר מצד אחד, אלה שהקימו את מדינת ישראל משתמשים בשיח תנכי להסביר מה הם עושים, להצדיק את הפרויקט הציוני, וכמובן זה בכל המישורים, מהמצאת השמות או חיפוש השמות המקוריים, הענקת השמות האלה, עד לתיאולוגיה שמאוד מאוד מושפעת מהלאומיות המודרנית. אז מתחיל דבר שהוא מאוד עצוב, שלא היה קיים עד אז, רתיעה מכתבי התנ"ך. ההרגשה שמנצלים את התנ"ך כדי לקחת את האדמות, את המורשת, לתת זכויות בלעדיות לעם אחד כאן, על סמך קריאה בתנ"ך. ואז יש לנו אתגר חדש, ומאז 1948, ועד היום אני אגיד, האתגר הוא לשכנע את הנוצרים שהקריאה שלנו כנוצרים בתנ"ך היא קריאה הכרחית כדי להבין מיהו ישוע, מה כתוב בברית החדשה, ולא ניתן להתרחק מהתנ"ך, שגורם לזה שאנחנו חייבים לקרוא לפעמים טקסטים מאוד מאוד קשים בשביל במיוחד פלסטיני, אבל אני הייתי אומר, ואני מלמד קצת מעבר לגבולות ארץ ישראל, האתגר הוא להגיד שאנחנו מחויבים לקרוא את הטקסטים האלה, בואו ננסה לקרוא אותם כפי שהמסורת הנוצרית קוראת אותם, וננסה גם לקרוא אותם מבחינה היסטורית ביקורתית, ולקרוא אותם כמשמעותיים לחיינו, שזה לא פשוט. זה יכול להיות אפילו די טראומטי, אוקיי? תתארו לעצמכם שאני יושב בשיעור עם דוברי ערבית, ואני מתעקש לקרוא את ספר דברים או ספר יהושע, איפה שהשיח כמובן קשה לכולם, אוקיי? אני לא חושב שיהודים לא מתקשים עם חלק מהטקסטים בספר יהושע, אבל שוב, מה שמקשה מאוד זה האקטואליות של השיח כאילו, כאילו האקטואליות, ואז צריכים להתמודד עם הקשיים האלה. סיעה קטנה, אבל העלית את זה, בחלקים נרחבים בעולם הנוצרי, הכירו ב-50 שנים האחרונות יותר ויותר ביהדותו של ישוע. כיצד זה בא לידי ביטוי בהוראה שלך את הקהל הזה? אז כמובן מאוד מאוד חשוב, אני מלמד את מה שלמדתי, ואני למדתי את כתבי הקודש באירופה, ולמדתי את כתבי הקודש אחרי כל השינויים האלה, ומה שלמדתי זה, למשל, הברית החדשה, ספרות יהודית שלא ניתן להבינה, אם אנחנו מנתקים אותה, מהשורשים בעם היהודי, בשיח היהודי, בשיח התנכי, איך אני מעביר את זה לתלמידים שלי, אז עם הרבה רגישות והבנה. אני מתעקש להעביר, כי נדמה לי שאם אנחנו רוצים להיות קהל של משכילים, ואני מלמד אנשים שישחקו תפקיד מאוד מאוד חשוב בהוראת העם, המאמינים, אני מלמד בעיקר אנשים שלומדים להיות כהנים בכנסייה המקומית, אני מלמד אנשים שהם מלמדים דת בבתי ספר דוברי ערבית, אני מלמד מורי דרך שהם ערבים, שם אני מלמד גם נוצרים וגם מוסלמים, אז מאוד מאוד חשוב לי להעביר את מה שכל כך חשוב מבחינת הפרספקטיבה אחרי השואה. אבל צריכים לעשות את זה עם המודעות שאנחנו נוגעים בפצע מאוד מאוד פתוח, ואז להיות מסוגל להקשיב להתנגדות, ואיכשהו
לשכנע שהקריאה הזאת היא לא חייבת להיות קריאה ציונית שמצדיקה את העוול שהם מרגישים שנעשה נגדם, אלא דבר שמעשיר את הקריאה שלהם. אז כמובן כאן נכנסים לעוד תחום שאני גם מתעסק איתו קצת, וזה לא רק ללמד שישוע הוא יהודי, אלא להתעקש מאוד על הנוכחות של יהודים בעולם הערבי והתפקיד שהם שיחקו במהלך כל הדורות. ושוב אני מגיע תמיד לכמה מהדוגמאות היפות של למשל, תקשיבו לתרגום לערבית של סעדיה. בואו נקרא כמה פסוקים כדי שהם הם יגעו בדבר שכמעט כבר לא יודעים. שהיו מאות שנים של ציוויליזציה יהודית ערבית שנעלמה יחד עם כל מה שנעלם ב-1948. אז זה מכלול מאוד מאוד רחב של נושאים שאנחנו כן נוגעים בהם, אבל אני צריך כל הזמן להרגיש את הדופק ולדעת מתי אני מגיע לאיזה גבול רגשי שמעבר לו כבר לא מסוגלים להקשיב. יש לי מזל מאוד מאוד גדול. באחד מהמקומות העיקריים איפה שאני מלמד, אני מלמד את הסטודנטים לא לקורס אחד מזדמן, הסמסטר. אני מלמד אותם במהלך שנים רבות. אז ניתן גם לפתח שיח וקשר עם האנשים האלה, כדי שהם ייתנו בי אימון, שאני לא לוקח אותם איכשהו באיזו הרפתקה הפוליטית-אידיאולוגית, שכאן באמת יש משהו עמוק וחשוב, ואני מאוד שמח להגיד שאני מגלה פתיחות יותר ויותר גדולה. ומה הפתיחות הזאת? לגעת בנושאים האלה בצורה אקדמית, מדעית, רצינית, וכמובן לראות שכשאנחנו מדברים בנושאים האלה, אנחנו לא מדברים פוליטיקה ואידיאולוגיה. אז ניתן להיות הלאומן הכי גדול פלסטיני, ולהתנגד לכל מה שקורה עכשיו, זאת דוגמה, ולהיות משוכנע שהקריאה של התנ"ך והקריאה של הברית החדשה, חייבת לקחת בחשבון את הקשר האיתן עם העם היהודי בזמן התנ"ך, בזמן של ישוע. תודה שאתה מעדכן אותנו באקטואליה של ההוראה, וברור שמשימתך איננה קלה. אני מחזיר אותך, הזכרת את המילה ציונות, אז אני רוצה לשאול אותך שאלה שמתקשרת מילולית לעניין, ואני מזכיר לכל הקהל שמישהו רוצה לשאול שאלה, יכול לשאול בצ'אט, יש פה כמה שאלות עוד לפני שאתה ממשיך, אופיר, עם עוד שאלות על הדברים שנאמרו קודם, על דוגמאות לטקסטים, ואני אפילו מבקשת לא רק דוגמאות, אלא אז מה קורה בכיתה כשאתה מעלה את הטקסטים המורכבים האלה? מה אתה עושה? איך אתה מרכך את ההתנגדות? זה נשמע פרדוקס בלתי אפשרי להכיל את זה שאנחנו צריכים להתייחס לטקסטים האלה כאנשים נוצרים, ובאותה מידה אנחנו נמצאים בתוך סכסוך עם היהודים שישוע הוא חלק מהם. אז אם אני יכול להיות יותר קונקרטי ככה בדוגמאות, אני חושבת שזה יעזור, זה גם משהו שעלה מהקהל, ואחר כך ראית, יש גם שאלה על תיאולוגיות השחרור, אז אם אתה תרצה, אחר כך לקשר את זה לשאלה של... אוקיי, אז נקרא את השאלות אחד-אחד, או כי המוח שלו לא יקלוט את כל השאלות, אז... אז נתחיל עם טקסטים, עם דוגמאות לאיפה הטקסטים הבעייתיים, ושוב, קצת לתאר לנו התרחשות כזאת של מה קורה ברגע זה שאתה מביא את הטקסטים הבעייתיים האלה, המאתגרים האלה, איך בכל זאת מתמודדים? זאת אומרת, אני חושבת שאם כסטודנט זה בטח מאוד מאוד קשה לשבת ולהכיל את המורכבות הזאת של מצד אחד זה טקסטים רלוונטיים לנו, מצד שני, ישוע יהודי, אבל היהודים זה האויב. אז מה קורה בכיתה קצת? תתאר לנו. אני גם שואלת את זה, סליחה שנייה, כי אני חושבת שגם לנו יש כל מיני מצבים שבהם יש לנו איזה פרדוקס פנימי שלא מסתדר לנו משהו בפנים. ואז מעניין לשמוע איך זה קורה אצל מישהו אחר, אנחנו יכולים לעשות רפלקציה על מה אנחנו עושים עם זה.
אוקיי, אז דבר ראשון אני אגיד, זה גם, יש כאן רגישויות רבות. תודה לאל, אני אומר את זה כמורה שמלמד את התנך בכיתה של דוברי ערבית, רוב הטקסטים לא מדברים על הסוגיות הקשות. אוקיי? ניתן לקרוא את הסיפורים של הישויות הגדולות בתנך מבלי להיכנס לספח הזה באופן מיידי. אוקיי? כמובן, אני לא מחפש את הספחים. אני לא בא עם הניסיון לכפות על הסטודנטים איזה מין השקפה או ראייה של הטקסטים. אני בא כמובן עם הדחיפה העזה איכשהו לעודד אותם לקרוא, ואולי לעודד אותם לאהוב לקרוא את התנך ואת הברית החדשה. אז שוב, זה לא להפוך את זה למרכז, אני לא שם כדי להעביר שיעור על איך מתמודדים עם הטקסטים הקשים. זה קורה כאשר אנחנו ניגשים לטקסטים הקשים, אוקיי? אז למשל, אני אקח סיפור אחד, כאשר אנחנו לומדים, למשל, פרק ו' של ספר יהושע, שוב, זה פרק אחד, זה קורה פעם אחת בשש שנים של הוראת התנך במכללה לפרחי כהונה, שחייבים לקרוא את הפרק הזה, אז איך אני מתמודד? אז קודם כל, אני צריך לשים על השולחן את הקושי. אוקיי? זה טקסט קשה, שוב. אני למשך כמה חודשים ארוכים למדתי את ספר יהושע עם חוג של יהודים, והייתי מאוד שמח לגלות שהמון יהודים מתקשים עם הטקסטים האלה. זה לא רק בגלל שאתה פלסטיני, שאתה מתקשה עם טקסט שכאילו, כאילו, מהלל את רצח העם של כל תושבי יריחו. אז קודם כל זה להכיר בבעייתיות. ואז, תודה לאל, יש לנו שיטות נוצריות להתמודד, אני כן הולך לאבות הכנסייה. אני כן מנסה איכשהו לראות איך המסורת הנוצרית מתמודדת עם הטקסטים האלה. אז בא התפקיד של ביקורת המקרא. ביקורת המקרא עוזרת לנו המון, כאשר ביקורת המקרא מרחיקה אותנו מאיזה הבנה פשטנית של הטקסט. ואז במקום האחרון אנחנו מגיעים לאיך אנחנו יכולים לקרוא את הטקסטים האלה, האם חייבים אנחנו לקרוא פרק כמו פרק ו' של ספר יהושע, אני מאוד שמח להודיע לסטודנטים שהם לא יצטרכו לעשות על זה דרשות בכנסייה, כי אנחנו בדרך כלל לא קוראים את הפרק הזה, אבל שזה מאוד מאוד חשוב שכל אחד יתמודד, כי ייתכן מאוד שיבוא מישהו מהקהל ויגיד, נו, מה זה? זה בתוך כתבי הקודש שלנו. עכשיו, קרה לי משהו מאוד מאוד מעניין לפני כחודשיים, לפני המשבר, הוזמנתי לדבר בחוג של איזה פסטור דווקא פרוטסטנטי, והוא הציג אותי בתור מורה לתנך, ואיש אחד עמד ואמר, כאן אנחנו לא רוצים לשמוע על התנך. דרך אגב, אני גם מאוד שמחתי שרוב האנשים שהשתתפו בחוג, אמרו, מה פתאום אנחנו כן רוצים לשמוע. אבל הוא, בצורה מאוד מאוד בהירה ופילוסופית ומתוחכמת ומתורבתת, הציג את ההתנגדות הכללית לתנך. אז שוב, הייתי צריך להגיד לו שלא כל התנך זה אידיאולוגיה ופוליטיקה, ואי אפשר להפוך אותו לאידיאולוגיה ופוליטיקה, ושוב, בלי התנך לא נוכל להבין. הקריאה הכריסטולוגית, שהיא קריאה מאוד מאוד חשובה לנוצרים, גם עוזרת למשל להסביר שבלי הרקע של ספר יהושע, לא ניתן להבין עמוקות את מי הוא ישוע הנוצרי, הישוע שאנחנו מאמינים שהוא המשיח, ושהאלימות, וכאן יש כמה נושאים מאוד מאוד כואבים, למה אלוהים בוחר עם? אוקיי? ששוב, נדמה לי, לא הייתה בעיה לפני 1948. אוקיי? הנוצרים קראו את הבחירה כבחירתם. אנחנו הנבחרים.
שוב, עם כל הבעייתיות של סופרסשניזם, ואנחנו לא קוראים ככה, אבל הבעיה לא עלתה לפני 1948. אם 1948 והייחוס של הבחירה לתנועה לאומית אידיאולוגית, כן, זה הופך להיות שאלה, אבל שוב, אני מנסה להסביר שהקריאה של לאחר 48 מהצד של היהודים, זאת לא הקריאה הבלעדית, זאת לא קריאה שנוצרי חייב לאמץ, אוקיי? אז הבחירה זה נושא. מתן הארץ, אלוהים הוא סוכן נדלן, הוא מחלק אדמות, שוב, אני מסביר את כל זה, אנחנו יודעים איך קוראים הציונים על מתן הארץ, מה הקריאה הנוצרית? ושוב, עזרה גדולה מכל המסורת של הקריאה של הנצרות והמסרים התמונים בברית החדשה. ועוד נושא מאוד מאוד גדול, האלימות. מה אנחנו עושים עם האלימות? אז דבר ראשון, מאוד חשוב לי לציין כל הזמן בפני כל מי שלומד איתי. האלימות לא רק נמצאת בתנך. יש המון אלימות בברית החדשה. אוקיי? אז איך אנחנו מתמודדים? עם הקשר בין הנרטיב על אלוהים והאלימות, שאלות שהן מעבר לאימות שלנו כאן בישראל-פלסטין. שוב, זה לא קל, לא כולם משתכנים מיד, ויש כאלה שלא משתכנים בכלל, אבל נדמה לי זה מאבק של הכנסייה, הכנסייה בעצמה לא רק מאבק של דוד, הרקע הזה הוא חיוני, ולא נוכל לוותר על התנך, אוקיי? לפעמים אני שומע כהנים שכן משוכנעים, אומרים למאמינים, והביטוי הוא קשה, אז תתכוננו, לקחו לנו את הארץ, אל תיתנו להם לקחת גם את כתבי הקודש שלנו, אוקיי? אז זה מין ניסיון לשכנע את הערבי הנוצרי, לא לוותר, לא לוותר על הכתובים. אני אגיד שיש גם כמובן בעיה מסוימת כאשר מוסלמי בא ואומר, תסתכלו מה כתוב אצלכם בכתבי הקודש שלכם, אוקיי? וגם שם עלינו לנסות ללמד בשיח המתמיד של חיי היומיום, הקשרים האדוקים בין מוסלמים לנוצרים, ללמד שכן, אוקיי, הנושא הזה הוא גם נמצא, בגלל שהקוראן כל כך קשור לתנך ולברית החדשה, הנושא הזה גם מרופף מעל הקוראן. אז שוב, מה הדבר שאני מנסה כל הזמן לעשות? ללמד אנשים לקרוא בעצמם. לחוות את הטקסט בעצמם, ולפתח שיטות שמתאימות לאותו אדם, בתוך ההקשר שלו, לקרוא את הטקסטים. כי אני חושב שאני משוכנע, לא רק חושב, אני משוכנע של לוותר על הקריאה, זה להפסיד משהו מאוד מאוד יקר לזהות הנוצרית. תודה, דוד. אני אשאל עוד שאלה, ואז נפתח את זה לשאלות הקהל. אתה התייחסת למוקש הגדול של ספר יהושע, והאלימות. האם יש מוקשים אחרים ומילים מסוימות, כמו ציון, ישראל, יהודה, יהודי, ואולי מילים אחרות? כן, כמובן. זאת אומרת, אנחנו כל הזמן מתמודדים עם אוצר מילים, שהוא אמביוולנטי. אוצר המילים האמביוולנטי זה אותו אוצר מילים ששומעים בשיח הפוליטי האידיאולוגי ומוצאים בתנך. אז חלק מהתפקיד שלי זה לפתוח את האופקים שניתן לפצל. לא חייבים לשמוע את המילה יהודי בשיח האידיאולוגי באותו האופן שאנחנו שומעים את המילה הזאת, כאשר למשל אומרים ישוע הוא יהודי, והרקע היהודי שלו חיוני להבנת מי הוא, אוקיי? ואז להסביר מיד שכן, המילה היהודית במדינת לאום של מדינת ישראל,
יש לה משמעות שמאיימת לפעמים על אותו דובר ערבית, אבל כאן אנחנו צריכים להבחין אלף הבחנות כדי לחלחל את את המחקר, את העושר של גילוי מה זה יהודי בזמנו של ישוע. ציון, עוד בעיה, כמובן, כן. להגיד ציון, ואנחנו שומעים את זה בספר תהילים, זה חוזר על עצמו כל הזמן ובמקומות אחרים, שציון, המשמעות, ירושלים, המקום שבו אלוהים בוחר לשים את שמו, זה ירושלים, אוקיי? אגיד לכם שיש לי עוד בעיה, ואתה לא שאלת על זה, אופיר. זאת הבעיה של הטקסטים התנכיים שגורמים הרבה הנאה לאותו קורא אידיאולוגי. אלה טקסטים שהציונים נוטים לא לקרוא. למשל, אוקיי? הטקסטים על חורבן הארץ, בגלל החטאים של עם ישראל, השיח המאוד קשה, אני אשתמש במילה אפילו אידיאולוגית לתאר את השיח הזה, השיח האנטישמי של יחזקאל, של ישעיהו, של ירמיהו, נטל מאוד כבד כאשר אנחנו קוראים את אבות הכנסייה שהשתמשו בטקסטים האלה לפתח את תורת הבוז נגד העם היהודי, שכמובן עכשיו אנחנו צריכים לפרק את הקריאה הזאת שהפכה להיות אנטי-יהודית ואפילו אנטישמית. שם יש לי גם עבודה עם הסטודנטים הערבים שלפעמים מאוד שמחים לגלות את הטקסטים האלה, ורואים, תסתכלו, כאן כך כתוב בספר מלאכים, פרק י' ז', כאשר מתואר חורבן ממלכת צפון, הם תמיד הרגו את כל הנביאים וסירבו להקשיב להם. אז שם, אוקיי, אני צריך לעמוד על המשמר שאני לא מלמד משהו נגד העם היהודי, אלא שוב לחזור ל... איך אנחנו אמורים להבין את הטקסטים האלה בתוך ההקשר שלנו, ואנחנו חלק מהכנסייה העולמית, והכנסייה העולמית רוצה לשים קץ לתורת הבוז. אוקיי? אז זה גם הולך בכיוון ההוא. אוקיי? כמובן, עוד יותר חשוב בקריאת הטקסטים בברית החדשה, טקסטים כמו חלק מהטקסטים בספר הבשורה על פי מתי, ספר הבשורה על פי יוחנן, איפה שיש מורשת מאוד מאוד חזקה של לימוד נגד הדת היהודית, נגד היהודים שסירבו להאמין בישוע. אז שוב, עם כל המאבק, זה הניסיון למשוך את הסטודנט לקריאת הטקסט, למצוא את עצמו בתוך הטקסט עם כל הקושי של ניכור, ניכור קשה, כאשר מדובר ב... אוצר מילים שמהדהד באוזניו לגבי המצב הפוליטי העגום שאנחנו נמצאים בו. זה אומר, דוד, שאם אני יכולה מזה להבין שאתה חושב שהניסיונות למשל של הדנים, כן, זה קצת היה ברקע של הפרסום, הניסיונות של הדנים להוציא את המילה ישראל כדי שלא יבינו בטעות, זה טעות? תשמעי, אני לא בעד זה בתרגום, אוקיי? אני כן מבין כאשר בכנסייה מסוימת בוחרים לשיר שיר ולהחליף את המילה ישראל ביעקב או משהו אחר, להחליף את המילה ציון בירושלים. את זה אני יכול להבין בשימוש הליטורגי, כי באמת יושב קהל, והדבר האחרון שאתה רוצה לגרום לו, זה בתוך התפילה, המומנט האינטימי עם אלוהים, פתאום שהוא ירגיש ניכור מוחלט, אוקיי? צריכים לקחת בחשבון, אני יודע שזה מאוד קשה, אבל צריכים לקחת בחשבון שחיי האמונה, לפעמים זה הדבר הכי חשוב לאנשים שלא רוצים להתמודד עם כל הקשיים האלה ברגעי התפילה האינטימיים. אבל בתרגום לא הייתי מסכים כל כך. לא, אני חושב שתרגום צריך להיות איכשהו נאמן. שוב אמרתי, אין תרגום נאמן. כל תרגום מתוך הקשר ופרספקטיבה, השקפה תיאולוגית, פילוסופית וכו'. אבל
נדמה לי שזה לא חכם לשנות את המילים. אני הייתי אומר שכן חכם, אוקיי? כן חכם, לשים הערות שוליים שמנסים איכשהו להסביר מה המשמעות של המילה בקונטקסט של הטקסט. אוקיי? בקונטקסט של הטקסט, אני אפילו לא תהיה לי בעיה עם הערת השוליים, תיקח בחשבון את האי-נוחות של נוכחות אותה מילה בטקסט שהוא נקרא בקונטקסט רוחני ודתי. נדמה לי שצריכים להבין, אוקיי? ואני מנסה בכל מודי תמיד להבין מה הקונטקסט שבתוכו קוראים את מה שאנחנו מכנים דבר האלוהים. וההקשר מאוד משפיע. ואם הדבר שכתוב מנקר את הקורא, אז עלינו כמורים, כאנשי כהונה, כמנחים רוחניים, עלינו לנסות לגשר בין הבן אדם שמרגיש את הניקור והטקסט שיכול להיות טקסט שמנקר. אופיר, אתה רצית לשאול משהו שאני קצת שאלות ממה ש... כן, בואו נפתח את זה לשאלות של הקהל בדקות האחרונות. אז יש לנו עוד ככה 5 דקות, אז שאלה עוד לפני שיש פה שאלה על תיאולוגיית השחרור הפלסטינית, ואיך היא קשורה לאופן שבו מבינים נוצרים ערבים את הברית הישנה. אם אתה רוצה להגיד. אז נדמה לי שהתיאולוגיה של השחרור הפלסטיני, מה שאת מכנה, תיאולוגיה של השחרור הפלסטיני, אני מעדיף לא להשתמש במונח הזה, שנלקח מההקשר של אמריקה הלטינית, ואני קורא לזה תיאולוגיה קונטקסטואלית, אוקיי? זאת תיאולוגיה שעוזרת למאמין להעמיד את עצמו בתוך ההקשר, עם הבנת כל ההיסטוריה, כל מה שקרה בארץ הזאת במהלך 100 השנים האחרונות, ומשם לצאת לדרך להתמודד עם הטקסט, אוקיי? נדמה לי שזה דבר מובן מאליו, אנחנו חייבים לעשות את זה. לפעמים זה גורר תגובות מאנשים שצופים מבחוץ, אבל הרבה יותר חשוב שהעבודה הזאת, שהיא עבודה פנימית, תעשה, בהבנת המצב, בהדגשת הזהות המיוחדת הנוצרית שלנו, והניסיון שלנו תמיד להשתלב בחברה, להיות חלק מהחברה, וכחלק מהחברה לבנות קשרים של הבנה, של דו-שיח, של דו-קיום. אז התיאולוגיה הזאת, ששוב אני רוצה לקרוא, תיאולוגיה קונטקסטואלית, תיאולוגיה שנעשתה בתוך ההקשר, היא תיאולוגיה חיונית. מעט מאוד אנשים יכולים לנתק את עצמם לגמרי מההקשר שהם חיים בו. אז אני מעדיף פרשנות של המקרא שבאה על בסיס של תיאולוגיה קונטקסטואלית. אוקיי? לא תמיד אני אסכים עם כל ניסוח תיאולוגי, אבל זה קורה לי כשאני קורא תיאולוגיות מגרמניה, מארצות הברית או מדרום אפריקה. אז התהליך הוא תהליך יצירתי, ואנחנו שלב שלב מגיעים למשהו יותר מתוחכם, יותר עמוק, יותר נאמן להקשר ולטקסט שהוא טקסט יסודי מבחינתנו. שוב, למה הטקסט הזה כל כך יסודי? כי הטקסט הזה מקנה לנו את אוצר המילים, השיח, השפה, להגיד מי אנחנו, מי הוא אלוהים, מה הקשר בינינו. אז לא ניתן לוותר על הטקסט הזה, הטקסט הזה עומד בבסיס. אבל איך שאני שומע את השפה, ואיך שאשתמש בה, מאוד מאוד קשור להקשר שבו אני חי. שתי שאלות יותר אישיות קשורות למורה, האחת זה, איך זה משפיע העובדה שאתה לא ערבי, ואתה מלמד את התנ"ך בערבית? אז אני אגיד שאחד מהדאגות הגדולות שלי זה תמיד להכשיר מישהו למלא את מקומי. כי אני באמת חושב שאני אמור להיות מישהו זמני בתיווך הזה. אני אולי אספר איך אני הגעתי לזה בכלל. כאשר אני הגעתי לסוף לימודיי בתיאולוגיה, אז, ואני דרך אגב נכנסתי למסדר שלי עם דוקטורט במדע המדינה,
אני לא הייתי מתמחה בכלל בכתבי הקודש, אז האחראי עליי, האחראי על הישועים באזור, אמר לי, בבקשה תלך לראות את האנשים של הפטריארכיה הלטינית, ותשאל אותם מה הם רוצים מישועי, נזיר ישועי, זה מה שאני, שיבוא לעבוד בירושלים. ולא היה שום היסוס מהצד של הפטריארכיה, מאלה שדיברתי איתם, אמרו, אנחנו זקוקים למישהו לבוא וללמד את כתבי הקודש. אוקיי? כמובן, מה שכבר היה לי, מאוד עזר לי, וזה הבנת השפה העברית, שאני יכול להסתדר עם השפה, ידעתי גם ערבית, ידעתי גם יוונית כבר אז, אז אני נדהמתי, לא חשבתי שזה יהיה הייעוד שלי. ונסעתי לרומא, למדתי, חזרתי, מיד התמניתי ללמד. אז כן, אני חושב שעכשיו תפקידי, זה למצוא, לזרוע את הזרע של התלהבות לכתבי הקודש, כדי שאנשים מתוך ההקשר יוכלו להמשיך את העבודה הזאת, ותודה לאל, יש כבר, זה לא דבר שאני עדיין עובד עליו, אני לא התחלתי את זה, תודה לאל, היו קודמים לי, שהיו אנשי המקום שכבר מתמודדים עם זה, ויש דור צעיר שמכין את עצמו למלא את החלל הזה, ועושים את זה בהצלחה גדולה, נדמה לי ברציניות גדולה, ושוב נאמנות לטקסט, למסורת של הקריאה של הטקסט, ולהקשר, להקשר שזה חלק מבשרם ודמם. אולי לך, דוד, שהזרעים שלך ייפלו על הקרקע הפוריה, ולא על השביל ולא על האבנים. אולי שאלה אחרונה, קצת הכיוון ההפוך, דיברת על זה, על המעבר של התרגומים לשפה יותר קוריאנית, כדי שהיחס לטקסט יהיה קצת שונה, בכובע האחר, הקודם שלך, שהיית אחראי על הקהילות הדוברות עברית, יש בעיה דומה עם התרגום של הברית החדשה לעברית. אז ראשית כל, חנה, אני רוצה לתקן משהו שאת אמרת בהתחלה, ואולי לא תסכימו איתי, אבל אני חווה את זה בקהילה הדוברת עברית. למה אנחנו עדיין העם היחיד שלא תורגם לשפתנו התנ"ך? כי מה הבעיה הגדולה? קמים בכנסייה לקרוא מהתנ"ך ולא מבינים מה שהם קוראים. הם מכירים את האותיות, מכירים את הניקוד, לא מבינים, לא מבינים. אז זה אחד מהקשיים הגדולים. מבחינת הברית החדשה, אני יודע שיש ביקורת רבה כלפי התרגום של הברית החדשה לעברית, אבל לצורכנו, ואנחנו לא אקדמיים, אנחנו מתפללים עם הטקסטים, אני חייב להגיד שאני לא חושב שהתרגום של חברת כתבי הקודש מ-1976, שעבר כל מיני תיקונים, הוא תרגום רע. עד שלא יהיה משהו יותר טוב, זה ממש משפיע את רצוננו. הבעיה היא, זה המשלב ששוב, ליהודי הישראלי שקורא את זה, כשהוא משווה את זה לתנ"ך, כן, כן. הפער הוא מאוד גדול. הפער באמת, גדול. ניסיון לתרגם לערבית קוריאנית את התנ"ך, שוב, כדי שזה ישמע שפה גבוהה. כן. וכאן יש את המתח, המתח הוא ליצור טקסט ראוי, טקסט ראוי, טקסט בשפה יפה, עם כל הבעייתיות שאף אחד לא מבין אותה, והכותב השני ליצור טקסט מובן, אבל שבעצם לפעמים יותר מדי בוגד, זאת עבודה שנמשכת לנצח. תרגום. אני עובד עכשיו עם בחור צעיר, מארץ ערבית, לא אגיד איפה, שהחליט שהוא רוצה לעבוד על הטקסט וליצור תרגום יותר טוב. חלק מהדברים שהוא מגלה זה שאלה שתרגמו את הטקסט של התנ"ך והברית החדשה לערבית, לא היו מספיק מודעים לקשרים האינטר-טקסטואליים.
אוקיי? כמובן, מאוד מאוד חשוב, והוא היה סטודנט שלי כבר כמה שנים טובות, אני מאוד מדגיש את הפן הספרותי, והקשר בין מילה שנמצאת בספר הבשורה על פי לוקאס, והמילה שנמצאת בספר שמואל ב'. וכל עוד שהוא נכנס לזה יותר ויותר, הוא מגלה עד כמה התרגום לא לוקח את זה בחשבון, ומונע מהקורא בערבית לעשות את הקשרים ההכרחיים האלה. כמובן, אני מאוד שמח מהעבודה שלו, אבל אני שמח 100 פעמים יותר, בגלל שהוא נדבק בהתלהבות הזאת לקריאת התנ"ך, לקריאת הברית החדשה, והרצון האז להעביר את החוויה הזאת, שבה אנחנו מוצאים את הזהות שלנו. אנחנו, חלפה לה שעה ביאף, אנחנו צריכים לחתום ולסיים. אני חושבת שזה היו דברים לחשוב עליהם, וקודם כל להעלות למודעות, באמת, את מיליוני הנוצרים שקוראים את התנ"ך בערבית, ויהודים, מאות אלפי יהודים שקראו את התנ"ך בערבית, והחשיבות של באמת לגשת לטקסט הזה גם בערבית, והקשרים בין קוראי התנ"ך בערבית, יהודים ונוצרים, שזה בהחלט מעניין. ובאמת גם עכשיו... אני, חנה, אם את מרשה לי, רק להוסיף, אני כתבתי על זה מאמר לפני שבוע, אז זה מאוד יושב בראשי. זה לא לשכוח את הקשר המדהים בין הטקסט של התנ"ך והברית החדשה והקוראן. אוקיי? הקוראן זה לא טקסט זר לתנ"ך. כמובן, עם כל השוני, עם כל העולם האחר שנוצר שם, נדמה לי שאנחנו מתעשרים מאוד עם עין, כאשר אנחנו מוסיפים לשיח הזה את המוסלמי שקורא טוב את הקוראן, וכמובן, אנחנו יכולים ללמוד המון על שפה, על דקדוק, על ביטוי, על שירה, על קריאות אחרות של הסיפורים, הנוח של הקוראן, היוסף של הקוראן, המרים של הקוראן, תמיד אני לומד המון מהקשר עם העולם הזה. אז יהודים, נוצרים ומוסלמים שקוראים כתבי קודש בערבית. אז תודה רבה לאב דוד נויהאוס, שהוא ראש הקהילה הישועית פה באזור, ולאופיר ירדן ממרכז רוסינג, ואנחנו נשמח לראות אתכם גם בתוכניות הבאות, תעקבו בפייסבוק, ושמתי גם בתחילת הצ'אט את הלינק להרצאה בפעם הבאה, ואנחנו ממשיכים לנצל את התקופה הזו שאנחנו בבית, כדי ללמוד ולהשאיר את עצמנו, ולחשוב על דברים שאנחנו בשגרה, אין לנו זמן להעמיק בהם. תודה רבה. תודה, חנה. תודה רבה. תודה, אופיר. טוב.